אז ערב טוב, גיל, תודה שהזמנתם אותי. אמרתי, בשבילי זה מרגש להיות פה. נספר טיפ-טיפה על עצמי. אני, כמו שאמרתי, שמי ניר לשם, גדלתי פה בקריית אונו. היום אני גר במושב מזור, שזה לא רחוק מפה. יש לי ארבעה ילדים. אני מג"ד במילואים. והתחלתי את דרכי בעצם פה, באוניברסיטה. אז עבדתי... מה? למדתי פה מנהל עסקים, תואר ראשון ותואר שני. אז היה לנו בתואר ראשון התמחות במימון, ובתואר שני עשיתי התמחות בשיווק. זוכר שלמדנו על 3M, אז למדנו אז על 3M, סיפרנו על 3M ועל פוסטיט וזה. איפשהו בסוף התואר הראשון, הייתי נוסע לצבא עם מי שהיה אז הסמג"ד שלי, והוא עבד ב-3M. הוא סיפר לי כל הזמן על 3M, כל מיני נושאים, אז הייתי סטודנט, גרתי בתל אביב כבר, אוטו לא היה לי. היינו נוסעים, הייתי נוסע איתו, יותר מבוגר ממני קצת, לא היה אוטו. כל הזמן אומר לי, אתה רואה את השלט הזה? זה מוצר שלנו. אתה רואה פה את האוטו, את המדבקה מאחורה, זה מוצר שלנו. וככה, שלוש שנים של התואר הראשון, הוא הכיל אותי, עושים הרבה מילואים, אז היו עושים גם יותר. ככה, למדתי מה זה 3M ו-3M ו-3M ו-3M, וגם אז לא הצלחתי להבין, אני זוכר שאמרתי לו, טוב, מה אתם לא עושים? וכשסיימתי את התואר הראשון, בשלהי התואר הראשון, איפשהו בשנה השלישית, הוא אמר לי, אוקיי, נראה לי שאתה מוכן, ולקחו אותי לרעיון ב-3M, ואז בעצם ב-98 התחלתי לעבוד ב-3M, התחלתי בתור איש מכירות, בתחום שנקרא אצלנו דבקים וסרטי הדבקה. זה תרגום של IATD, שזה Industrial Adhesive and Tapes, וזה מה שעשיתי, הייתי איש מכירות, גדלתי ככה קצת בתוך התחום הזה, לתחום של, זאת אומרת, נתנו לי אחרי שלוש שנים, אמרו לי, אוקיי, עכשיו אתה סופרוויזר, ומשם המשכתי לנהל את חטיבת התעשייה, ובעצם משנת 2008, זאת אומרת עוד מעט, שנתיים ושלושה רבעונים, זאת אומרת, סופרים את זה, למה זה לא קל, אני מנכ"ל 3M ישראל, 3M ישראל בעצם, נפתחה בשנת 94, עד אז היה פה הרבה מאוד יבוא של מוצרי 3M, היה פה גם באיזשהו שלב משרד אינטרסים שקראו לו מונארק, אבל 3M ישראל, כמו הרבה מאוד סניפים של 3M, כי זאת דרכה של 3M, פותחת סניפים במדינות, פתחה גם פה בישראל סניף שהוא סניף רשמי של 3M העולמית, שהוא סניף של שיווק ומכירות עם כל מה שנמצא מסביב לזה, משאבי אנוש, כספים, שירות לקוחות, לוגיסטיקה, טכני, שיווק, מכירות כמובן וכולי. ובמהלך כל השנים שקדמו ל-98, ניהלו את הסניף בעצם מנכ"לי מחו"ל. זה התחיל ממנהלת בשם סרו וסרמן, שהייתה יהודייה אמריקאית, שהביאו אותה מטרים ארצות הברית להקים פה את הסאבסידרי, ואחרה היו שני יוונים, הודי. בסוף אמרו, אולי ניתן הזדמנות גם לאיזה ישראלי, אמרו לי, תשמע, אל תעשה קומבינות. הבטחתי שאני לא אעשה, כי זה הרבה פעמים החשש שלהם, וקיבלתי את ההזדמנות בעצם להוביל את 3M ישראל, ואני מקווה שבאמת זה לא תהיה הפעם האחרונה שמי שמנהל את הסאבסידרי בישראל הוא ישראלי, כי יש לנו הרבה מה להציע. ברגע שלומדים את הארגון הזה, אז החיבור של מנכ"ל ישראלי עם שוק מקומי שמכיר את השוק, שיכול להסתכל לעובדים בעיניים והם לא יספרו לו משהו אחד, או למפיצים, או ללקוחות, והתכוונו למשהו אחר, יש לו ערך מוסף מאוד מאוד גבוה, ו3M לומד לעשות את הדברים האלה, בין השאר גם פה בישראל. עכשיו התלבטתי ככה, מה אני מספר לכם על 3M? יש לנו, כמו שאתם מתארים לעצמכם, הרצאות מוכנות של חדשנות, כי 3M היא 3M Innovation, ואני תכף אגע בזה מן הסתם. ואמרתי, אוקיי, אולי ננסה לשנות טיפה את ההצגה, את המצגת שלנו, ונדבר טיפה יותר על יזמות, וטיפה יותר על אווירה של יזמות, וזה מה שניסיתי לעשות, אני מקווה שזה יסתדר לכם עם הדברים שאתם רוצים לשמוע. ותראו, כשמסתכלים על 3M, אי אפשר או קשה לתת דוגמה אחת ספציפית ליזמות, לאיזשהו משהו שגדל מתוך איזשהו יוזמה, כי החברה הזאת היא בסך הכל באמת, ותכף אני אספר קצת, מורכבת מהרבה מאוד יזמים. 3M היא מאוד אינטרפנור, היא מאוד מעודדת יזמות, היא מאוד מעודדת חשיבה, וגם נותנת הרבה פעמים לעובדים את האומץ ואת הזמן בשביל ליזום דברים חדשים, בכל מיני דברים, דרך אגב, לא דווקא במוצרים. וכמו שקורה הרבה פעמים בחברות כאלה, שעל הדגל שלהם טבוע מושג החדשנות והחדש והעניין, אז זה גם המצב ב-3M. אני רוצה, לפני שאני מתחיל את המצגת שלי, להראות לכם את הסרט, להראות לכם סרט קצר, הוא באמת לא ארוך, על 3M.
זה בעצם הסרט שאנחנו מוצאים אותו השנה, כל שנה טרי מוציאה את הסרט חדש שמנסה לתאר בו טיפה מה טרי מנסה, זה ממש ככה מהתנור.